שאלה חמישית בבגרות הזו, היא בעצם מורכבת משני סעיפים שלא קשורים אחד לשני. סעיף א' הוא קשור בבעיית גידול ודעיכה, וסעיף ב' משוואה מעריכית של E. אז אני רואה קודם כל סעיף א'. סעיף א', אומרים לי, ב-1 בינואר 2000, מנתה אוכלוסיית מדינה מסוימת ב-2.5 מיליון תושבים. מספר התושבים גדל בצורה מעריכית, ועד 1 בינואר 2010 גדלה האוכלוסייה ב-63%. כעבור כמה שנים מ-1 בינואר 2000 יהיה מספר התושבים שלה במדינה 8 מיליון. אז קודם כל אמרו לי כזה דבר, הכמות ההתחלתית, נרשום קודם כל את הנוסחה שאני עובד איתה. אני עובד עם הנוסחה הזו, מי שרוצה יכול לעבוד עם הנוסחה של הדף נוסחאות, אותו דבר בעיקרון, רק עם סימונים שונים. היה לנו בכמות התחלתית 2.5 מיליון אנשים, אז אני אומר F של 0 או M של 0, זה לא משנה. 2.5, נכתוב 2.5? אוקיי, 2.5 ואני אכתוב מיליון במילים. נשאיר את זה במיליונים. ואומרים לי שעד 2010 גדלה האוכלוסייה ב-63%. אז זה אומר שאחרי 10 שנים, האוכלוסייה גדלה ב-63%, אז יהיה 100%, גדל ב-63%. זה כאילו הפקטור, בזה אני כופל, כפול ל-2.5 מיליון שהיו בהתחלה. נכון? אז יוצא לי 1.63 כפול 2.5 מיליון. תחשב לי כמה זה יוצא? $4.075 מיליון. זה הכמות בעצם, אחרי שחישבנו. ואז קודם כל אני רואה שיש לי שני נתונים, אני רואה שיש לי את הכמות בזמן 10 וכמות התחלתית, אני יכול להציב בנוסחה. נציב בנוסחה, קבל 4.075 מיליון, שזה הכמות, שווה לכמות ההתחלתית שזה 2.5 מיליון, כפול A שאני לא יודע, בחזקת 10 שנים. דבר ראשון אני אחלק פה ב-2.5 מיליון, ואני מקבל ש-A בחזקת 10 שווה ל-1.63. אוקיי. שורש עשירי. שלא יודע שורש עשירי במחשבון זה 10, שיפט חזקה, ואז 1.63. אז A שווה ל-1.05. אני משתדל פה לדייק בקבוע האופייני לפחות 5 ספרות, אבל יש לנו כאן עוד אפסים, אז השארתי את זה כמו שזה. זה ה-A. עכשיו הם שאלו אותי, מתי הכמות, אחרי כמה שנים מ-2000, יהיה 8 מיליון. אז אני אכתוב, F של T שווה 8 מיליון. מחפשים T, כך ש F של T יהיה 8 מיליון. אז אני אומר 8 מיליון שווה לכמות ההתחלתית שזה 2.5 מיליון, כפול הקבוע האופייני שגילינו הרגע, בחזקת זמן לא ידוע. חלק פה ב-2.5 מיליון, אז 3.2 שווה ל-1.05 בחזקת T. וכאן מה שצריך לזכור כדי לחלץ את T, אני עושה T שווה ללן של 3.2 חלקי לן של 1.05. 23.84 שנים. תשובה? הלאה. ב' נתונה פונקציה
הבא באמצעות m את השיעורים של נקודת הקיצון וקבע את סוגה. קודם כל אני אעתיק את הפונקציה, שתהיה נגישה גם למטה. נקודת קיצון וקבע את סוגה. רואה שאין לי פה יותר מדי מקום, אני אעתיק את זה לעמוד אחר. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים את סעיף ב'. נתונה פונקציה בלה בלה. הבא את נקודת הקיצון. טוב. אז קודם כל בוא נגזור. איך אני גוזר e? אני מעתיק את הפונקציה כפול הנגזרת הפנימית. אני אישית אוהב לכתוב את הנגזרת הפנימית בהתחלה. אז יש 2x כפול, מעתיק את ה-e. בסדר? ופחות, הנגזרת הפנימית כאן זה מינוס 2x, ויש לי פה עוד מינוס, אז אני אסמן הנה מינוס על מינוס, זה הפך להיות פלוס 2x. כפול אותו e. נכון? ואת זה אני אמור להשוות ל-0. בואו נבדוק שגזרנו טוב. 2x הלך לכאן, את ה-e העתקתי. פחות, היה לי פחות. נגזרת פנימית זה מינוס 2x, זה הפך להיות פלוס 2x, ואת זה העתקתי. מוציא 2x גורם משותף, נשאר לי e, x בריבוע מינוס m, ועוד e, m פחות x בריבוע. כל זה שווה ל-0. מה שאני צריך לשים לב זה שהביטוי הזה תמיד חיובי. הביטוי בסוגריים. בסדר? אז מה אני יודע מכאן? ש-x שווה ל-0. זה הנקודה החשודה לקיצון. עכשיו איך אני אקבע את סוג הקיצון? נקודה לפני, נקודה אחרי. נניח עוד טבלה קטנה. אני אראה לך פעם איך נראית הטבלה הרגילה. כי פעם שעברה ציירתי את זה על ציר מספרים. יש לנו 0 נקודה חשודה, אני צריך נקודה לפני, נקודה אחרי. פה יצא לי שהנגזרת היא 0. אז אני אבדוק. נקודה לפני f תג של, מה אני עושה כאן? מינוס 1. אוקיי, וכאן f תג של 1. כשאני אציב כאן מינוס 1, אז יהיה 2 כפול מינוס 1, כפול ביטוי חיובי. נכון? מה שבתוך הסוגריים אמרנו תמיד חיובי. וכאן יש לי 2 כפול 1, כפול, שוב, ביטוי חיובי. אז זה יצא באמת גדול מ-0 וזה קטן מ-0. אז פה אני רושם מינוס, פה אני רושם פלוס, יש לי ירידה, יש לי עלייה, ופה קיבלנו מינימום. ביקשו רק את הנקודת קיצון, קבענו את סוגה. אני צריך למצוא עכשיו את ה-y שלי. f של 0 שווה. אז פה כשאני אציב 0 יצא לי e בחזקת מינוס m. פחות e בחזקת m. נכון? בסדר? אז הנקודה היא 0 פסיק e בחזקת מינוס m, פחות e בחזקת m, ומי שרוצה את זה אפשר לכתוב גם כ1 חלקי em. ככה, או בצורות אחרות בדרך כלל. או, וזו נקודת מינימום. בסדר? הלאה. סעיף 2, אומרים לי נתון כי הישר y שווה 0 משיק לפונקציה, מצא את הערך של m. אז בואו נראה, קודם כל ישר שהוא y שווה 0 והוא משיק לפונקציה, מה אני יודע? שאחד, השיפוע הוא בעצם ה-y tag הוא 0, ואני יודע שה-y שווה ל-0. משיק כזה הוא יכול להיות רק בנקודת הקיצון. אז מה זה אומר? שה-y הזה הוא למעשה 0. אז אני אומר, נסיק, זה כאילו סעיף ב', נסיק מהנתונים שערך ב' 2 זה היה, וזה מה היה ב' 1? נכון, כאילו זה ב' 1. נסיק מהנתונים שערך המקסימום של הפונקציה
הוא, לא המקסימום, ערך המינימום, סליחה. ציור גם הפוך. טוב, בערך. שערך המינימום של הפונקציה הוא 0. אז אני אומר 1 חלקי e בחזקת m פחות e בחזקת m שווה ל-0. נכון? עכשיו, או שאני כופל ב-e בחזקת m, אני אכפיל. קבל 1 פחות e בחזקת 2m שווה ל-0. אני אעביר את זה לצד הזה. e בחזקת מה שווה לי ל-1, זוכר? 0, נכון. כל ביטוי בחזקת 0, חוץ מ-0, שווה ל-1. אז אני יודע ש2m שווה ל-0, ומכאן m שווה ל-0.